שלום לכולם, אנשים מתוקים וצדיקים. אני רוצה קצת לדבר בעזרת השם על תפילה בימי החופשה. מי שבעזרת השם זוכה שחרית, מנחה וערבית, בכל אחת משלושת תחנות הדלק האלה, בפתיחת היום, במבוכת היום ולקראת היציאה אל הלילה, ללכת לבית הכנסת ולהתפלל במניין, אשרה ואשרי חלקו. אבל מה יעשה הנער או הנערה שלא זוכים ללכת למניין מאיזשהם סיבות כאלה ואחרות? אני מציע, אם אתה רואה או את רואה שבאמת מה שנקרא כבד עליכם, אני לא בא לתת לגיטימציה, אבל אני בא, בוא שאומרים, בוא נסתכל לדברים בפנים. אז אני מציע לכם לכתוב איזושהי תפילה אישית. ואז גם אם לא התפללתם את כל התפילה הארוכה והמתוקה כולה, לפחות את הקטעים המרכזיים בתפילה, עדיף מעט בכוונה מאשר הרבה בלא כוונה. בתוך התפילה הזו של נגיד ברוך שאמר, אשרי וישתבח, קריאת שמע ו-18, אתם מכניסים את התפילה האישית שלכם. בעזרת השם, כדי להישאר מחוברים. להישאר מחוברים לעולם התפילה, להישאר בקשר עם הקדוש ברוך הוא, ולא חס ושלום, לא להתקלל בקהילת הנחש שהיא קהילת הניתוק. עוד יותר מזה, אפשר אפילו בחופש להוסיף תפילות, באופן מפתיע. לא שלא תפילות של בית הכנסת, התבודדויות למיניהם, עצירה מול הים, להסתכל על הגלים, לראות את הנר שמרצל, לראות את העלים ביער שמרצלים כסימן לכל אחד מאיתנו, והארץ תיתן את יבולה. מה זה היבול של הארץ? לראות את כל העולם אומר שירה, לראות את הכל תזזיתי וזז ממקום למקום, ילכו מחיל אל חיל. זאת אומרת, היציאה לחופש זה לא ירידה חס ושלום, אלא ויעקב הלך דרכו ויפגעו בו מלאכי אלוקים. יצאת אל מקום פחות מוכר ופתאום אתה פוגש מחזות אלוקים. לא רק שאתה לא מקטין את הקשר אל הקדוש ברוך הוא עם התפילות הקונבנציונליות בתוך המוסדות, האולפנות, הישיבות, או היותך בצבא בצורה כזו או מסגרת אחרת, אלא אתה בעצם מגביר את הקשר שלך אל הקדוש ברוך הוא. מי יודע, אולי בסוף החופשה תגידו לעצמי, וואו, אני לא מאמין על עצמי, אני לא מאמינה על עצמי. אני חשבתי שהקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא ילך ויפחת, ופתאום אני מגלה שהקשר עם הקדוש ברוך הוא רק הלך, גדל ונעשה יותר טבעי. וכך אפילו תוכלו להידמות לאבותינו, שלהם לא היה סידור, אלא בדו תפילה מליבותיהם. אז בעזרת השם שתזכו גם להתפלל מן הסידור, גם בשלושת התפילות בעזרת השם, וגם להוסיף משלכם, אמן כן יהי רצון.